פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת כי תבוא שנת תשפ"ד. נקדיש את השיעור לרפואת מרת דבורה שיינדל בת יתקה בתור שאר חולי ישראל. פרשת השבוע, פרשת כי תבוא שנת תשפ"ד, היא הפרשה השלישית שקוראים במהלך חודש אלול. ההפטרה שנקרא השבת היא ההפטרה השישית מתוך שיבה דנחמתה, הפטרה שהיא האות קוף מתוך נועה הרקש, קומי אורי כי בא אורך וכבוד השם עלייך זרח. ההפטרה מנחם הנביא את כנסת ישראל ומנחם את ירושלים, שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא יאיר את ירושלים באור של ישועה, באור הגנוז שהקדוש ברוך הוא גנז אותו בששת ימי בראשית, וזה האור שעליו מדבר הנביא, קומי אורי כי בא אורך וכבוד השם עלייך זרח. ואף, ממשיך הנביא ואומר, אף שהחושך יחסה ארץ, למרות שיש צרות רבות בעולם וערפי לאומים, יש בעולם, יש הרבה צרות, הערפל יהיה על אומות העולם, מכל מקום, אומר הקדוש ברוך הוא, ועלייך יזרח השם, וכבודו עלייך ייראה. על עם ישראל, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יזריח את האור שלו, והכבוד של הקדוש ברוך הוא ייראה עלינו תמיד. רבי שלמה אלקבץ, מחבר הפיוט לך דודי, חיבר, כידוע לכולם, חיביות לכבוד שבת שהתקבל בכל תפוצות ישראל, באהבה גדולה, באהדה גדולה, ואחד הקטעים שמופיע בפיוט של אחד דודי בנוי על ההפטרה הזאת. ידוע שהפיוט לאחד דודי בנוי על השם שלו, שלמה הלוי, מתחיל בשמור וזכור, ואחרי זה החלק שלו זה לקראת שבת לכו ונלכה, אז כל חלק מקריא מהשם שלו, אחרי זה מקדש מלך עיר מלוכה, מגיע לאות ה' של הלוי, התעוררי, התעוררי, כי בא אורך, קומי אורי. ההפטרה שנקרא השבת בנויה, הפסוקים האלה, על זה בנה את זה רבי שלמה אלקבץ. אורי אורי, שיר דברי, כבוד השם עלייך נגלה. וכאן בהפטרה כתוב, וכבוד השם עלייך זרח. והוא ברא, כבוד השם עלייך נגלה. אז יש לנו גם בהפטרה אור, ויש לנו גם בעזרת השם השבת, אנחנו נשיר התעוררי, התעוררי, כי בא אורך, קומי אורי, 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 שיר דברי, כבוד השם עלייך נגלה. אז זה נקרא אור. בני עדות אשכנז, כידוע לכולם, אומרים בימים האלה את המזמור, מזמור כ"ז בתהילים, לדוד השם אורי ואישי, אצל בנות עדות המזרח, זה לא אטרקציה, כי הם אומרים את זה כל השנה, בשחרית, בערבית, כל אחד ואחד כמנהגו, אבל בני עדות אשכנז אומרים אותו במשך 51 יום, פעמיים ביום. יש כאלה ששחרית ומנחה, יש כאלה שחרית וערבית, כל אחד והשיטה שלו. ושם נאמר בתחילת המזמור לדוד השם אורי ואישי. אומרים על זה חז"ל במדרש, אורי זה ראש השנה, ואישי זה יום הכיפורים. האור זה ראש השנה, נקרא בשם אורי, ואישי זה יום הכיפורים, כי יצפנני בסוכו, זה החלק של סוכות. אלה הדברים שאומרים לנו רבותינו. אומר הזוהר הקדוש בתיקון הזוהר, תיקון למדבר, הדאו דכתיב ויהי אור, כתוב בתורה ויהי אור, זהו ראש השנה. דכתיב ויהי היום, ידוע לכולם שהזוהר כותב שכל מקום שכתוב ויהי היום, הכוונה לראש השנה. אם כתוב ויהי אור, אומר הזוהר מכאן רמת לראש השנה שנקרא בשם אור. אז זה השם שלו, נקרא בשם אור. גם לפני תקיעת שופר, כשנאמר בעזרת השם את המזמור, אשרי העם יודה תרועה, השם באור פניך יהלכון. לפני שאנחנו מתחילים לתקוע בשופר, היום הזה נקרא יום תרועה, אנחנו אומרים, השם באור פניך יהלכון. באור של הקדוש ברוך הוא אנחנו נתעד ביום ראש השנה. כותב המדרש, שוחר טוב, והכוונה לאור המיוחד של ראש השנה, שהוא האור הגנוז שגנזו הקדוש ברוך הוא לצדיקים. זה האור שמאיר בראש השנה. ועל זה נאמר לדוד השם אורי ואישי. אומר המדרש שוחר טוב בתהילים מזמור כ"ז, אמר דוד לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, ומתי הוא בא, מתי יבוא האור הזה שאתה מדבר עליו, מתי הוא יהיה, אמר לו שיגיע קץ
ותיבנה ירושלים, אני מביא אותו האור, שנאמר, קומי אורי כי בא אורך. יוצא שבהפטרה, שאנחנו קוראים השבת, על זה נגמר, זה דוד השם אורי ואישי, הכוונה לאור הגנוז, שבעזרת השם, כשהקדוש ברוך הוא יתגלה במהרה, ויאיר את ירושלים באור יקרו, זה יהיה מאותו אור גנוז, בעזרת השם. ראש השנה, גם הוא בנוי על אותו עניין. לדוד השם אורי, אורי זה ראש השנה, כי בא אורך, וזה מה שנאמר, אשרי העם יודעי תרועה, השם באור פניך יעליכון. נו, אז ודאי שהייתי רוצה קצת לדבר על ענייני האור, ולדבר עליהם, ובעיקר לעמוד על קטע מתוך ברכה, נראה כמה נספיק, מתוך ברכה שאנחנו מברכים אותה בכל יום, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא את הכל. הייתי רוצה בעזרת השם לדבר, אם האור זה ראש השנה, לדוד השם אורי ואישי זה ראש השנה, ונאמר כאן בהפטרה, קומי אורי כי בא אורך, וכבוד השם עלייך זרח, הייתי רוצה קצת לדבר על האור הזה, ונראה כמה וכמה יסודות נפלאים בסייעתא דשמיא. לפני שניכנס לעומק הדברים, הייתי רוצה באמת לעמוד ברשותכם על נקודה קטנה. בפרשה שלנו ישנם צדיק ח' קללות, כידוע לכולם, בסוף הפרשה, ועזרא הסופר תיקן להם לישראל שיהיו קוראים קללות, עזרא הסופר תיקן להם לישראל שיהיו קוראים קללות קודם ראש השנה. למה? כדי שתכלה שנה וקללותיה. שיסתיים השנה, ועם סיומה של השנה יסתיימו גם הקללות. זה היה תקנה של עזרא הסופר. צריך לדעת שבתקופתו של עזרא הסופר לא היו מסיימים בכל שנה את ספר התורה, היו מסיימים איזה אחת לשלוש שנים, אז לכן הוא תיקן להוציא ספר תורה ולקרוא בו צדיק ח' קללות לפני ראש השנה, ולקחות את הקללות שבתורת כהנים קודם לעצרת, כדי שתכלה שנה וקללותיה. אז א' כל, כשקוראים את הפרשה הזאת, זה בעצם סיומה של שנה. כך אנחנו מסיימים שנה, זה תכלה שנה וקללותיה. ובעזרת השם, כבר בשבוע הבא, אנחנו נמצאים בתחל שנה וברכותיה. מתחילים הברכות להתנוצץ עלינו בעזרת השם, ואחרי שנה כל כך קשה שעברה על עם ישראל, מגיע שכבר תסתיים הקללות של השנה הזאת ותחל הברכה. אף על פי שכולנו חווינו השבוע נס גדול, כולנו שמנו לב ברוך השם איזה נס, שכולם התפוצצו שם באביב סייעתא דשמיא מהביפרים קטנים ופלאפונים. א' כל זה דבר שהוא מעורר אותנו לתשובה, אם ככה מתפוצץ הטלפון בפנים, מה יהיה כשהקדוש ברוך הוא יפוצץ את הטלפון שלו מול הפנים שלנו, ויגיד לנו מה אתם עושים עם הטלפון שלכם. אז זה מראה שבכל טלפון יש חומרי נפץ, זה לא דבר פשוט. ולא סתם בבירות שמעתי עשו כינוס מיוחד כנגד פגעי הטכנולוגיה. הם ראו מה עושה הטכנולוגיה, והם עכשיו כולם מתכנסים בעזרת השם לחזק את פגעי הטכנולוגיה, שעוד פעם חס וחלילה לא יפלו בדבר הזה. נו, כמובן שצריך להודות, לתת שיר ושבח לקדוש ברוך הוא. גם הזימוניות ולמחרת מכשירי קשר ברוך השם, ואלפים מהם נפצעו ומאות מתו, כן יעבדו כל אויביך השם בעזרת השם. אבל אנחנו אומרים כל יום, עכשיו בימים האלה, כולנו אומרים את המזמור לדוד השם, אורי ואישי, השם מעוז חיי, אומר דוד המלך ממי אפחד. אם תחנה עליי מחנה, לא יירא ליבי. אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. אז כמובן, הרבה דברים יש כאן, מה זה בזאת, למה הכוונה? נאמר בזאת יבוא אהרון אל הקודש, יש הרבה ביורים. ותשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזרה, לא ניכנס כרגע לביורים שישנם בדברי רבותינו. הארי הקדוש בשער הפסוקים כותב דבר מאוד מעניין. נאמר בפסוק לדוד השם אורי ואישי, השם מעוז חיי ממי יפחד, אם אדם פוחד מודח בקודש ברוך הוא, זה כמו שתינוק שנמצא בידיים של האמא שלו לא מפחד משום דבר, הוא אצל אמא שלו. ואותו דבר אדם שנמצא אצל הקדוש ברוך הוא בידיים, אין לו ממה לפחד. אומר דוד המלך, אם תחנה עליי מחנה, גם אם בא מחנה, בא ולא נלחם עליי, אם הוא בא עליי לכם, לא יראה לבי, הוא סתם עומד, הוא לא נלחם, אז אני לא מפחד, בא עליי מחנה, אני לא מפחד. למה לא מפחד? כי אני בוטח בקודש ברוך הוא. למה אתה לא מפחד? הגיע מחנה, למה אתה לא מפחד? אומר הארי הקדוש, אתה למה? כי אתה בוטח בקודש ברוך הוא. זה מה שאמרת קודם, השם מעוז חיי, ממי יפחד? אם הקודש ברוך הוא בא נמצא איתי, אז אין לי מה לפחד. אומר דוד המלך, גם אם תקום עליי מלחמה, גם כשקמה עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. במה שבטחתי קודם, שהשם מעוז חיי ממי יפחד, בזה אני בוטח גם שתפתח מלחמה, נפתחת מלחמה, נסגרת מלחמה, אני לא מפחד משום דבר. למה?
כי אני בוטח בקדוש ברוך הוא. אדם שבוטח בקדוש ברוך הוא ורואה שהקדוש ברוך הוא נושא אותנו כאשר יצא אומן את היונג ושומר עלינו, משגיח עלינו, אז ודאי שזה ודאי הקדוש ברוך הוא, כמו שהבטיח לנו תכלה שנה וקהילותיה, הנתן לנו כזה סיומה של שנה, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא יאיר אותנו באור יקרות של ההפטרה שנקרא בעזרת השם בשבת זו, קומי אורי כי בא אורך, וכבוד השם עלייך זרח, שהקדוש ברוך הוא יאיר את דרת השם את האור הגדול של ביאת משיח, וכולנו בעזרת השם נזכה כולנו לשמוח יחד בשנה הזאת או בתחילת שנה הבאה, לראות בבניין בית הבחירה וביאת משיח תדכנו במהרה בימינו אמן. השבת אנחנו נקרא בעזרת השם בתורה את פרשת הביכורים. פרשת הביכורים היא הפותחת את פרשת השבוע. פרשת הביכורים בעצם זה פרשה שמלמדת אותנו להכיר טובה. זה הפרשה שאדם לוקח שתי רימונים ושתי תאנים ועולה לירושלים להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא ואומר את כל המקרא ביכורים. הדבר ראשון אני רוצה לנצל את העיתוי הזה ולומר לקדוש ברוך הוא תודה רבה לא על שתי רימונים ולא על שתי תאנים, אלא להודות לקדוש ברוך הוא על הזכות הגדולה שברוך השם השבוע יצא לאור הכרך האחרון, הכרך האחרון מתוך ברוך יומרו, יש חמישה כרכים על התורה, יצא כרך נוסף על אלול וימים נוראים, ובסופו מפתחות על כל החמישה כרכים שישנם בספר הזה, ברוך יומרו, ברוך השם, לכל ברוך נעמות איתנו, שנזכה בעזרת השם, תמיד להודות ולשבח את הקדוש ברוך הוא, וכתוב בחז"ל, בשעה שאדם מודה, זה הזמן לבקש. אז נבקש מהקדוש ברוך הוא, כמו שעזרני, הקדוש ברוך הוא להוציא לאור את הספר הזה, ברוך יומרו, שהוציא, וכתב וערך מורי ורבי הרב הגאון רב שלום מאיר בן מרת עליזה ולך, שהקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה במהירו בעזרת השם, יזכה אותי הקדוש ברוך הוא להוציא עוד ספרים בעזרת השם מסדרת נעימות יומרו על חג הסוכות, על חג השבועות בעזרת השם, על ימי ספירת העומר ועוד, על פרקי אבות בעזרת השם, כשם שזכינו עד עכשיו. אני נותן שיר ושבח לקדוש ברוך הוא, לא על שתי תאנים ולא על שתי רימונים, אלא על סלסלה של שישה כרכים של ברוך יומרו. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לנו כוח ובריאות להמשיך הלאה בהרבצת תורה ובהפצת תורה, ונזכה לקדש שם שמיים. פרשת השבוע עוסקת במצוות הביכורים. והיה כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך נחלה, וירשתה וישבת בה. זו המצווה שמתחילה רק לאחר כיבוש הארץ וחלוקתה. זה לא כמו מצוות הפרשת חלה, שהפרשת חלה מיד בבואכם אל הארץ, כמו שאומרת התורה בפרשת שלח. כאן אומר רש"י, המצווה הזאת רק לאחר שכבשו את הארץ וחילקו אותה. לכן אומרת התורה, כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך נחלה, וירשתה וישבת בה, רק אחר שאתה יושב בה. מתי? 7 שנות כיבוש ושני שנות חלוקה, ואחרי זה אתה מתיישב בארץ, רק אז מתחילה מצוות הביכורים. ולקחת מראשית כל פרי האדמה. מראשית ולא כל ראשית. מה זה לא כל ראשית? אומר רש"י, לא כל הפירות מחויבים בביכורים, לא תפוחים ולא תפוזים, לא קלמנטינה ולא פמלה, רק הפירות שנשתבחה בהם ארץ ישראל ונאמר בהם ארץ. מה נאמר? נאמר במה? ארץ חיטה ושעורה, גפן, תאנה ורימון, ארץ זית שמן ודבש. אלה הפירות שחייבים להביא מהם ביכורים. משאר הדברים לא מביאים ביכורים. ואומרת התורה, ולקחת מראשית ולא כל ראשית, רק מהפירות של נשתבחה בהם ארץ ישראל. אומר כאן רש"י במקום, מראשית, אדם יורד לתוך שדהו ורואה תאנה שביקרה, כורך עליו גמי לסימן, ואומר הרי זה ביכורים. רש"י הקדוש לקח את המשנה בביכורים וחתך אותה, לא כתב אותה במלואה. רש"י כותב, יורד אדם לתוך שדהו ורואה תאנה שביקרה. במשנה כתוב, יורד אדם לתוך שדהו ורואה תאנה שביקרה, אשכול שביקר, רימון שביקר, קושר עליו גמי. המשנה מביאה 3 סוגים, רש"י מביא רק סוג אחד. יורד אדם לתוך שדהו, מביאים תאנה. המפרשים שמו לב לזה ואומרים שיש כרעיון ברש"י. רש"י רוצה לומר שהביכורים באה לכפר על חטא אדם הראשון. למה אדם הראשון? הוא נתנח לתוך שדהו של הקדוש ברוך הוא, השדה שלו זה היה גן עדן, והקל ואכל מעץ הדעת. מה היה עץ הדעת? מביאים חז"ל 3 דעות. אחד אומר שזה היה תאנה, אחד אומר היה גפן, ואחד אומר היה חיטה. 3 דעות מביאה הגמרא. במדרש מופיעה עוד דעה אחת, שזה היה אתרוג. אז זה הדעות שכתובים בדברי רבותינו, שמביאים ביכורים. יפה מאוד. אם ככה, אומר הרב, אומר אחד המפרשים, לכן רש"י סובר
שעיקר הדעות שזה היה תאנה. למה עיקר הדעות שזה היה תאנה? כי כולנו יודעים שהאדם הראשון ביקש להתכסות, הוא לא מצא במה להתכסות, אז מה הוא התכסה? הוא התכסה בעלי תאנה, אומר שם התוספות, סימן שבתאנה הוא חטא, אף עץ לא רצה לתת לו, להוציא ממנו, להוריד ממנו עלים כדי להתכסות. כל עץ צעק, אמר לו, אל תיגע בי, אל תיגע בי, גנב. כך כתוב בחז"ל, שהעץ צעק לו, וחז"ל הקדושים אומרים שלעתיד לבוא, גם העצים יצעקו, כל אחד שיבוא לגעת בו, יגיד, אל תיגע בי גנב, אל תיגע בי, כך כתוב בחז"ל, שיהיה לעתיד לבוא. אז כל עץ שהוא בא לגעת, התחיל לצעוק, אל תיגע בי. רק העץ התאנה, שאיתה הוא חטא, היות ואיתה הוא חטא, אז היא הסכימה לתת לו את העלים. לכן, מרבותינו, לכן זאת הסיבה שרש"י כותב, יורד אדם לתוך שדהו ורואה תאנה שבקרה, כורך עליו גמי. רבי מנחם זמבה, השם ייקום דמו, כותב שהמשנה כותבת, יודד אדם לתוך שדהו ורואה תאנה שבקרה, אשכול שבקר, רימון שבקר. המשנה מביאה שלושה סוגים. למה שלושה סוגים? בגלל שהמרגלים הוציאו דיבה על הארץ בשלושה סוגים. מה לקחו? לקחו אשכול ענבים אחד, זה שמונה אנשים נעשו אשכול ענבים אחד, אחד לקח תאנה ואחד לקח רימון. היות והוציאו דיבה על הארץ באמצעות שלושת המינים האלה, לכן אומרת המשנה, יורד אדם לתוך שדהו ורואה תאנה שבקרה, אשכול שבקר, רימון שבקר, קושר עליו גמי ואומר, הרי זה ביקורים. עד כאן הדברים שמביאים רבותינו. בא הספר שמן ראש ושואל שאלה מאוד יפה, שאלה מה שנקרא שאלה פרקטית. הוא שואל, למה הקדוש ברוך הוא ציווה כשאתה יורד לתוך השדה ואתה רואה פרי קטן קושר עליו גמי ואומר איזה ביקורים? שואל הרב שמן ראש, אומר שאלה יפה מאוד, תסמן את העץ, לא את הפרי, תגיד הנה כאן ראיתי את הפרי הראשון, סמן את העץ, ובעזרת השם כשיצאו הפירות החוצה תחפש את הפרי הכי גדול ואותו תביא. כשאתה קושר עליו גמי, אומר, יכול להיות שהרימון הזה שקשרת עליו גמי הוא לא יצא יפה, הוא יצא קטן. תיקח את העץ ותגיד למרות שעולם, בעזרת השם, כאשר יהיה כאן הרבה פירות, הרבה, אני אקח את הכי גדול, כל חי לב לשם, אני אקח את הכי מובחר ואני אביא לך. למה קושרים עליו גמי כשהוא קטן? כותב הרב שמן ראש רעיון חמוד בתורת הנפש. אומר הרב שמן ראש, יש בני אדם שהם לארג'י מאוד בצדקה, הם מחלקים צדקה בשפע. למה? כי עדיין אין להם את הכסף. אין להם את הכסף, הם מחלקים צדקה. איך אמר רבי יעקב גלינסקי, אומר שהשתנו התוואים. אומר, פעם נתנו נשיקה לספר תורה עם הפה ונתנו צדקה עם היד. אומר, היום נותנים נשיקה לספר תורה עם היד וצדקה נותנים עם הפה. השתנו התוואים. אומר הרב שמן ראש בספר שלו רעיון חמוד, אומר, בוא ותראה דבר פלא. אומר, אדם מגיע לדוכן מפעל הפיס, יש כאלה שעוד ממלאים כאלה מפעל הפיס, הוא נכנס, הוא רואה שלט בלוטו 50 מיליון, בעזרת השם בלוטו השבוע יש 50 מיליון, נו, הוא מסתכל, הוא אומר, כמה עולה לוטו? לא יודע, 50 שקל נגיד. הוא בא, אומר להוא מהאחי שלך, שאומר, תכניס את זה במכונה, תוציא מזה, יופי, כמה עולה? 50 שקל. כשהוא עומד שם על יד הדוכן, הוא אומר, ריבונו של עולם, אתה יודע שאני לא צריך 50 מיליון שקל, לא צריך, באמת אין לי מה לעשות את זה. חמישה ילדים יש לי, בסך הכל, זה מה שנתת לי, חמישה ילדים. אני צריך לכל אחד מהם דירה, כמה עולה דירה? 3.5 מיליון, לא משהו גדול. ראיתי עכשיו מבצע בקריית קרניטי, 3.5 מיליון, מבצע אצל גינדי, מי שרוצה, יכול לקנות שם. זה מבצע רק לעשרה ימים. טוב, בקיצור, אתה יכול ללכת שם, 3.5 מיליון, נבלע ביותר, אז כמה זה חמישה ילדים? 17.5 מיליון, אומר ריבונו של עולם, זה מה שאני צריך, רק לחתן אותם, הכל בסדר גמור. או 2.5, זה רק מה שנקרא בקטנה, בשבילי, הכוח לקשיש, הכוח לבקשיש, שיהיה לפיליפיני טיפים, כל מה שצריך, מה שנקרא, בשביל ההדרן. לא, לא יותר מזה, אני לא צריך יותר מזה. טוב, זה הכל. מה אני הולך לעשות עם ה-50 מיליון? 30 אני הולך לתת לך, אני לא צריך את זה. 30 אני בונה כאן, בית כנסת גדול חדש, בעזרת השם, שובר כאן הכל, בונה כאן 4 קומות, היכל של ישיבה, 18 חדרים של תפילה, אחד של 8 מתחת לאדמה, 8 מעל האדמה, למעלה בית מדרש ענק, ו-500 מתפללים, שילך עד אחרי אלכסנדר מהצד השני, משהו ארוך כזה, נעשה פה משהו רציני, יש לך 30 מיליון. אומר הרב, כל זה כל זמן שלא זכית, רק יש לך כרטיס עם פוטנציאל. פוטנציאל. ברגע שאתה מגיע ביום שלישי ויצא שזכית ב-50 מיליון, עכשיו מתחיל הפרוצדורה. ריבונו של עולם, תגיד, אתה באמת צריך את הכסף שלי? אתה צריך? הרי, יש לך מספיק כסף, כתוב במפורש בפסוק, לי הכסף ולי הזהב, אומר. אז הכל שלך, אז מה, אתה צריך אותי בשביל זה? טוב, נשאיר אותו בחשבון,
לאט לאט, לאט לאט. בהתחלה הוא אמר שהוא לא צריך. פתאום הוא אומר, רגע, אני יודע, אני הבטחתי, אני, כמובן אני אקיים. אז מעשרות אני נותן מיד. יפה, 5 מיליון מיד נותן, הכל בסדר. אבל יש לך עוד, הוא אומר, קודם נקנה דירות בגנדי, אחרי זה נראה, לאט לאט נוציא את זה. אומר הרב, שמן ראש מאוד קל לתת כשזה לא עולה לך עוד. הוא אומר, כשהרימון הוא כזה קטן על העץ, זה שום דבר לא. אתה נותן אותו בקלי קלות, הכל בסדר, מה זה הרימון הזה? שום דבר לא. ברגע שיהיה רימון גדול, אתה תעשה מה שקין עשה. מי הראשון שהביא ביקורים? קין, מה הוא הביא? מפרי האדמה, מה אומר חז"ל? מן הסייפות, הוא חיפש הכי דפוק, ואת זה הוא נתן לקדוש ברוך הוא. אומר, למה? אומר שלום, הרי אתה לא אוכל את זה, נכון? אז תמרי כדי להביע, הוא אומר, בסדר, אז אני מביע לך. מביא רימון, אתה צריך לאכול את זה. אתה בן כל אוכל את זה, נכון? מה אני אתן לך? אתה אוכל רימונים? לא, אז מה, שמתי לך בסלסלה? העיקר הכוונה, נכון? העיקר הכוונה. שמתי לך סלסלה, שמתי מלמות הצלופן, עשיתי ברוך השם חגיגה, זה העיקר, העיקר הכוונה. אומר הספר שמן ראש, הקדוש ברוך הוא מכיר אותנו יותר טוב שאנחנו מכירים את עצמנו. אומר, בוא, איך שאתה רואה את הראשון, תקשור עליו גמי. למה? עכשיו אתה לא מחובר אליו. זה לא שווה כלום, הפרח הזה. זה שלום על ישראל. אחר כך, כשהוא יהיה גדול, יתחיל פרוצדורה. לכן תפריש אותו בעודו קטן. ככה אומר הספר שמן ראש, רעיון יפה. טוב, מכאן ואילך, רבותיי, הולך אדם ומביא ביקורים. אנחנו צריכים לדעת דבר נפלא, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם עבור מצוות ביקורים. ככה אומרים חז"ל במדרש רבה, תחילת התורה, בפסוק בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אומרים חז"ל, מה זה בראשית? בשביל ישראל שנקראו ראשית ובשביל התורה שנקראת ראשית. כך מביא רש"י במקום. ממשיך המדרש ואומר, בזכות ג' דברים נברא העולם, בזכות חלה, בזכות מעשרות ובזכות ביקורים. ומה טעם? בראשית ברא אלוקים. נאמר ראשית איפה? בחלה, שנאמר ראשית הריסותיכם. ונאמר ראשית במעשרות, שנאמר ראשית גנך. ונאמר ראשית בביקורים, שנאמר ראשית ביקורי אדמתך, תביא בית השם אלוקיך. אז העולם הזה, על מה הוא נברא? העולם הזה נברא על מה? על ביסוד הראשית. אז זה כדאי לברוא את העולם בשביל מצוות הביקורים. אומרת התורה, אדם יורד לתוך שדה, רואה ביקורים, מעלה אותם לירושלים. כבר דיברנו בעבר שכל אנשי מעמד מתכנסים לעירו של מעמד, כולם ביחד עולים ביחד לירושלים, שרים כל הדרך, שמחתי ואומרים לי בית השם נלך, וישנה חגיגה רבתי סביב העניין. האדם מביא סל על הכתפיים שלו, נכנס לתוך העזרה, שם את הסלסלה לפני המזבח, אם הוא שם, או ששם הכהן, מחלוקת רמב״ם והברבנל, לא ניכנס לכל העניין, ואז הוא אומר מיקרו ביקורים. הוא אומר, וענית ואמרת, אומר רש"י, ללמד שאינך כפוי טובה, להגיד תודה רבה. הוא מתחיל מאיפה? מערבי עובד אבי, וירד מצרימה, וכולי, כל הנוסח שאנחנו אומרים בהגדה של פסח. הוא ממשיך לפרט חסדי המקום, הוא אומר רש"י, מערמי עובד אבי, לבן ביקש לעקור את הכל, ושרדף אחר יעקב, בשביל שחשב לעשות, חישב למקום כאילו עשה, שאומות העולם חושב למקום שברוך הוא מחשבה רעה למעשה. ואתה, מסכם אותו יהודי, הנה הבאתי את ראשית פרי האדמה אשר נתת לי השם, והנחתו לפני השם אלוקיך, והשתחווית לפני השם אלוקיך, ושמחת בכל הטוב אשר נתן לך השם אלוקיך ולביתך, אתה והלוי והגר אשר בקרבך. זה הפסוקים שאנחנו בעזרת השם רוצים לדבר עליהם. כפי שאמרנו, העניין הזה נעשה בשמחה גדולה. עולים כל הדרך שרים, שמחתי ואומרים לי, היה שור מהלך לפניהם, חליל מכה לפניהם, שרים ברחובה של עיר, מעין כזה הכנסת ספר תורה. בגמרא, במסכת תענית, בדף כ"ח, מספרת הגמרא שהיוונים ציוו לבטל מצוות ביקורים ומצוות הבאת עצים למזבח. כך אומרת הגמרא במסכת תענית דף כ"ז, תנו רבנן. פעם אחת גזרה המלכות, הכוונה מלכות יוון, גזרה על ישראל שלא יביאו עצים למערכה ושלא יביאו ביקורים לירושלים, והושיבו פרוסדיות על הדרכים, שמו מחסומים כדי לבדוק, כדרך שהושיב ירובעם בן נבט שלא יעלו ישראל לרגלים. מה עשו כשרים שבאותו הדור? ויראי חטא, היו עושים סולמות מהקרשים והולכים עם הסולמות ועולים לירושלים. שאלו אותם אלה בפרוסדיות, למה אתם לוקחים סולמות? אומרים, שמענו שיש שם על העצים, יש שם גוזלים, אנחנו רוצים לטפס על צמרות העצים כדי להוריד את הגוזלים. אחרי שנכנסו ועברו את המחסומים, לקחו את הסולמות, פירקו אותם והביאו עצים למזבח. אז ככה עברו את המחסום הזה. מי שרצה להביא ביקורים, ומחז"ל, מה היה עושה? היה מביא סלי ביקורים, חיפה אותם בקציות
ונטלו ועלי על כתפיהם, כיוון שהגיעו אצל פרוזדיות, אמרו להם, לפיכך אנחנו הולכים, אומרים להם, אנחנו הולכים לעשות עיגולי דבלה במחטה שלפנינו ובעלי שעל כתפינו, כיוון שעברו מהם, אחרי שהם עברו את המחסומים, יתרום בסלים והביאו לירושלים. שואל המהרש"א במקום, מה אכפת ליוונים דווקא מעניין הביקורים ועניין הבאת גזרי עצים למזבח? אומר הרב המהרש"א, פשוט מאוד, כי שני הדברים האלה עשו אותם בשמחה. ויות שתי הדברים האלה עשו אותם בשמחה, כמו שכתוב, שמחתי ואומרים לי, בית השם נלך, יות ועשו אותם בשמחה, הם לא רצו. מה הם לא רצו? הם לא רצו שיהיה עם ישראל בשמחה. למה? כי השמחה מונעת פורענות, כמו שנאמר, שכל הצדיקי קללות שמופיעות כאן בפרשה, ממה זה בא? תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך, בשמחה ובטוב לבב מרוב כל. אז זה מה שהם רצו, לבטל את עניין השמחה מעם ישראל. טוב, עד כאן הדברים בסייעתא דשמיא. אני רוצה לעמוד על נקודה נפלאה, מבלי להיכנס לפן ההלכתי שלה, רק לומר דבר נפלא. בפעם הראשונה שהתורה מדברת על עניין השתחוויה בעבודת השם, מופיע כאן בפרשה שלנו. אנחנו נמצאים כמה פרשיות לפני סיומה של תורה, יש לנו עוד פרשת ניצבים וילך, האזינו בזאת הברכה. זה הסיום של התורה, של חמישה חומשי תורה, והתורה פעם ראשונה מדברת על חובת השתחוויה בבית המקדש. אומרת התורה, והנחתו לפני השם אלוקיך, והשתחווית לפני השם אלוקיך. מכאן זה הבניין יסוד לכל עבודת המקדש. כל אחד שמגיע לבית המקדש ומביא קורבן, גומר להביא את הקורבן, משתחווה בפישוט ידיים ורגליים. פשוט השתחוויה בפישוט ידיים ורגליים. זה מה שהם עושים. כל כהן שסיים את עבודתו, משתחווה בפישוט ידיים ורגליים. כל אחד שבא, פושט את ידיו ואת רגליו, זה העבודה של השתחוויה בפישוט ידיים ורגליים. יש הבדל בין קריאה לבין השתחוויה לבין, כמו שכתוב, בואו נשתחווה, נכרעה, נברכה, כל אחד מהם זה חלק אחר בגוף, אבל השתחוויה זה פישוט ידיים ורגליים. איפה מופיע פעם ראשונה השתחוויה בתורה? אמנם מופיע בתחילת פרשת וירא, כאשר המלאכים באים לאברהם אבינו, מה כתוב שמה? וישתחו ארצה. כשהוא רואה את המלאכים הוא משתחווה, כתוב וישתחו ארצה. אבל זה השתחוויה בפני מלאכים. ואני מדבר לפני הקדוש ברוך הוא. איפה מצאנו השתחוויה? בעקידה. בעקידת יצחק, כאשר אברהם אבינו רואה את המקום מרחוק, הוא רואה את המקום מרחוק, הוא שואל את אליעזר ואת ישמעאל, אתם רואים משהו? אומרים, לא, לא רואים כלום. אמר, ואתם שבו לכם פה עם החמור. החמור לא רואה כלום, אתם לא רואים כלום, יש לכם מכנה משותף, שבו לכם פה. אומר להם אברהם אבינו, ואני והנער נלכה עד כה, ונשתחווה ונשובה עליכם. אני והנער נלכה עד כה, קודם מקום בית המקדש, כפי שהדברנו כמה וכמה פעמים, שהמספר שלו הוא 25, וזה נקודת האמצע, ואני והנער נלכה עד כה, ונשתחווה ונשובה עליכם. זה מה שאומר אברהם אבינו לישמעאל ולאליעזר. אברהם אבינו השתחווה? לא כתוב. הוא אמר להם שהוא הולך להשתחוות, לא מצינו. שהוא בא להר המוריה, גמר את העקדה והשתחווה. הגריד מבריסק אומר שיות והוא הגיע למקום המקדש, שיות והגיע למקום המקדש, אז לכן הוא השתחווה. כמו שכל אחד שמגיע לבית המקדש, משתחווה, זה הדין. אז אברהם אבינו הפעם הראשונה שבא למקום המקדש, אז לכן הוא השתחווה, כך כותב הגריד מבריסק. טוב, עד כאן הדברים שכותבת התורה, וזה המקום הראשון שהתורה כותבת השתחוויה בפני הקדוש ברוך הוא. בא הרב בעל הטורים, בפרק כ"ב, פסוק ה', פרשת העקדה, וכותב, ואני והנער נלכה עד כה, ונשתחווה ונשובה עליכם. ונשתחווה ונשובה, ונשובה וב במסורת. בתורה, בתנ״ך, בתורה, בנביאים וכתובים, יש שש פעמים את המילה ונשובה. הראשון כאן, ונשתחווה ונשובה. הפעם השנייה, ניתנה ראש ונשובה מתריימה. הפעם השלישית, לך ונשובה, שמואל א', הפעם הרביעית מופיע במגילת איכה, נחפשה דרכנו ונחקורה ונשובה עד השם, הפעם החמישית איכה פרק ה', השיבנו השם אליך ונשובה, חדש ימינו, ככה אנחנו מסיימים את האמירה של האיכה, והשישי הושע ו', לכו ונשובה אל השם. אז שש פעמים מופיע המילה ונשובה בתנ״ך. פעם אחת פה, זו הראשונה, נשתחווה ונשובה. הפעמים הבאות מופיע עוד אחד, מופיע בתורה, והשאר בנביאים
ובכתובים. כותב בעל הטורים, לומר לך שבזכות אברהם שאמר ונשתחווה ונשובה, זכו ישראל לעשות תשובה. בזכות מה זכינו לעשות תשובה? אנחנו נמצאים באמצע חודש התשובה, ימי הרחמים והסליחות, חודש התשובה. בזכות מה זכינו לתשובה? בזכות שאברהם אבינו אמר, ואני אשתחווה, כתוב בפסוק, ואני והנער נלכה עד כה, ונשתחווה ונשובה. איפה מופיע ונשובה? אומר בעל הטורים, זכו ישראל לעשות תשובה, זה מה שנאמר, לכו ונשובה אל השם. נחפשה דרכנו ונחקורה ונשובה אל השם. אשיבנו השם אליך ונשובה. שלוש מתוך ונשובה עוסקים בענייני תשובה. אז שנאמר כאן, ואני והנער נלכה עד כה ונשתחווה ונשובה, הכוונה לתשובה, זה הכוונה. המקור של תשובה מאיפה בא? מאברהם אבינו שהלך לעקידה, ונאמר בעקידה, נאמר, ואני והנער נלכה עד כה ונשובה. רבותיי, מתי הייתה שאת החוויה הזאת? מתי אמר אברהם אבינו, ואני והנער נלכה עד כה ונשתחווה ונשובה? מתי זה היה? בראש השנה. מתי הייתה עקדה? בראש השנה הייתה עקדה. כמו שנאמר, אשר יאמר היום, בהר השם יראה. מה זה היום? היום זה ראש השנה, כמו שאומר הזוהר בכמה וכמה מקומות. גם חז"ל במדרש אומרים, שאמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אתה רואה את העיל נסבך בקרניו, תתקע לפניי בקרן של העיל הזה, ואני עובר מכיסא דין לכיסא רחמים ביום הזה. אז אמר לו, כאשר נשבעת, אומר, אמר הקדוש ברוך הוא, אמר אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא נשבע לו, שהקדוש ברוך הוא לא ינשא אותו יותר, ונשבע לו שיעמוד הזכות הזאת, תעמוד לעם ישראל לדורות, מעשה העקידה. יוצא רבותיי, על פי מה שקראנו פה, ההשתחוויה הראשונה שהייתה, הייתה מתי? בראש השנה. זו ההשתחוויה הראשונה שהתורה כותבת עליה, וחז"ל מגלים לנו שזה היה בראש השנה בעקידה. עד כאן הדברים. ומכאן, כמו שאמרנו, כל ענייני ההשתחוויה בבית המקדש נלמד מכאן. זה המקור שמשתחווים בשעה שהכהן גומר את עבודתו, יוצא החוצה, משתחווה, כמו שמופיע ברמב״ם בהרחבה גדולה. כמו שאדם שמביא לבית המקדש, קורע משתחווה בפישוט ידיים ורגליים ויוצא. האם זה דרך פרידה? לא ניכנס כרגע לכל ההלכות שיש לנו סביב העניין הזה, נשאיר את זה רק ככה. למה בחרתי לדבר על זה? אני אגיד לכם, כי כל העניין של השתחוויה היה בראש השנה, ומצאתי בשפת אמת, בשתי מקומות, שמדבר על שפת אמת על עניין הביקורים, הוא מדבר פרשת השבוע, שנת תפרש למד זין, וביתר הרחבה, בשנת תפרש ממבט. אני אומר נקודה אחת שהוא אומר, וממנו אני רוצה בעזרת השם להתחיל לבסס את הדברים. הוא כותב, ונראה שמצוות ביקורים היא ההכנה לראש השנה. המצווה של הביקורים זה המצווה שמכינה אותנו לראש השנה. כולם לוקחים את זה בצורה הזאת, אבל כולם לוקחים את זה בחובת הכרת הטוב. לולי, האמנתי לראות בטוב השם. לולי, אותיות, אלול. מה העבודה של אלול? לראות בטוב השם, להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא. זו העבודה שיש לנו בחודש אלול. תודה רבה על השנה, תודה רבה על החיים, תודה רבה על הפרנסה, תודה רבה על הנחת. זה העבודה שלך בחודש אלול. לשבת עם עצמך, להגיד תודה רבה. זה בעצם ביקורים. מה זה ביקורים? אתה עולה לירושלים להגיד תודה רבה על מה? על שתי רימונים ושתי תאנים. לא שאתה חקלאי ויש לך 500 דונם. יש לך בסך הכל שתי עצי רימונים בשדה, בחצר של הבית, ואתה עולה לירושלים להגיד תודה רבה. העבודה של אמירת תודה רבה זה עבודה של אלול. לול האמנתי לראש בטוב השם, לדעת להגיד תודה רבה על הטוב שהקדוש ברוך הוא עשה. זה כולם לוקחים. בא שפת אמת ואומר, אתה יודע מה הנקודה שאני מצאתי? ראש השנה נקרא ראשית. ראשית, כמו שנאמר, ולקחת מראשית כל פרי האדמה, אז זה נקרא ראשית. כמו שכתוב בביקורים, מהחווה הגדולה, אומרת התורה, ראשית ביקורי אדמתך, תביא בית השם אלוקיך. אז זה הראשית של ביקורים. וראש השנה נקרא ראשית. שנאמר, עיני השם אלוקיך בא מראשית השנה ועד אחית שנה. אז ראש השנה נקרא ראשית, ביקורים נקרא ראשית, ויש חיבור בין ביקורים לבין ראש השנה. אלה הדברים שכותב השפת אמת בשנת תרמ"ב. עם אלה הדברים הייתי רוצה ללכת, ברשותכם, להסביר את עניין הראשית עם הראשית, וקצת ניכנס לעומק הדברים בסייעתא דשמיא. רבותיי, בעזרת השם, בעוד שבועיים מהיום, אנחנו כבר נהיה בליל בית דראש השנה. ליל בית דראש השנה. ראיתי דבר יפה מאוד, הגאון הגדול רב חמוד חזרחי, זכר צדיק וקדוש לברכה, שהסתלק מאיתנו בזאת השנה,
נתן פעם מכה בבית המדרש בחודש אלול, נתן מכה והוא ביקש שכל הבחורים יגיעו לסדר מוצר, הוא הולך למסור הודעה חשובה. נו, כולם נרשו, ברוך מוצחה אזרחי, נותן כזה צעקה, כולם נרשו, באו. הוא נכנס לבית המדרש בשבע, נעמד ליד היכל הקודש, תופס את השני הידיים שלו בסטנדר, מי שהכיר את ברוך מוצחה אזרחי, ואומר, תלמידי, יש לי בשורה טובה להגיד לכם, ובשורה רעה להגיד לכם. אני אתחיל ברעה. כולם נדרכו, ברוך מוצחה אזרחי, בשורה רעה, הוא תמיד היה אדם שמח כל כך. הבשורה הרעה שכבר עברו עלינו שבועיים מאלול, והבשורה הטובה שיש לנו עוד שבועיים לראש השנה. אז זהו, אז זה הבשורה הטובה. עבר כבר שבועיים, חלמת. חלמת, אומר, מי יודע מה הפסדת? מהאוצרות, ימי רצון, הפסדת אותה. אומר, עכשיו נשארו לך שבועיים. מה שבועיים? אתה יכול לעבוד עוד בעזרת השם, יש לנו עבודה. נו, אז אנחנו צריכים עכשיו לעבוד, יש לנו עוד שבועיים. כבר פחות יום אחד משבועיים, כי היום כבר היה ראש שנה, יום א' בעוד שבועיים. טוב, רבותיי, בוא נראה. בעזרת השם, ראש השנה, נצטווינו לומר מלכויות זיכרונות ושופרות. אומר הקדוש ברוך הוא, אמרו לפוני מלכויות זיכרונות ושופרות, מלכויות כדי שתמלכוני עליכם, זיכרונות כדי שיעלה זיכרונכם לפניי לטובה, ובמה בשופר. יפה מאוד, אומרים מלכויות. סדר המלכויות נפתח בדבר, בפרק שאנחנו אומרים אותו כל יום, לפחות שלוש פעמים ביום. עלינו לשבח לאדון הכל. זה תחילה של סדר המלכויות, סדר ההמלכה של הקדוש ברוך הוא בראש השנה, מתחיל במזמור עלינו לשבח לאדון הכל. לתת גדולה ליוצר בראשית. רבותיי, זה הפתיחה של המלכויות, אז ודאי צריך ללמוד את זה. כי כל השנה עלינו לשבח אתנו, זה חלק מתפילת הדרך. מגיע ראש השנה, זה ממליכים את הקדוש ברוך הוא למלך דרך עלינו לשבח לאדון הכל. מי חיבר את המזמור הזה? את המזמור הזה חיבר יהושע בן נון. מתי? את המזמור עלינו לשבח חיבר יהושע בן נון. את החלק השני, על כן נקווה לך, את זה חיבר אחן. המזמור הראשון, עלינו לשבח, חיבר יהושע. מתי? לאחר כיבוש יריחו. אחרי שהוא כבש את יריחו, הוא אמר את זה. כיבוש יריחו מופיע בתחילת ספר יהושע, הקיפו את יריחו, כהנים, שבע הגיע ביום השביעי, שבע כהנים, שבע שופרות, שבע פעמים, כל הדברים שכתובים שם. טוב, רבותיי, נפלא ביותר. אחרי שהוא כבש את יריחו, ונכבשה בלי שום כדור, בלי שום הרוג, ברוך השם, זכו לנס למעלה מגדר בטבע, כיבוש, מה שנקרא ניסי, אמר יהושע, העיר הזאת חרם לשם. אני מקדיש את העיר הזאת חרם לקדוש ברוך הוא. יפה מאוד. נתן אותה חרם לקדוש ברוך הוא, ואמר, מי שיבנה את העיר יריחו, או שיבנה עיר אחרת, ויקרא לה בשם יריחו, ימותו לו כל הבנים. בבחורו ייסדנה, ובצעירו יציב דלתיה. היה אחד שעשה את זה, קוראים לו חיאל בית האלי, וכל הילדים שלו, שבעה ילדים מתו. שבע ילדים, כולם הסתלקו מן העולם, כי הוא ברא את יריחו. מה אומר כאן יהושע? עלינו לשבח, הוא פונה לעם ישראל, בוא, צריכים להודות הקדוש ברוך הוא. נכנסים לארץ ישראל, במה? אומרת רחב, אומרת להם, כולם רועדים מכם מפחד, נכנסו, מקיפים אותה עם שופרות, והעיר הזאת נפלה בידיים של עם ישראל. כל כוחות אטומה היו שם, לא ניכנס עכשיו להסביר את מה שקרה שם. אומר יהושע, עלינו לשבח, לאדון הכל. המילה אדון זה לא דבר חדש, אדון כבר נאמר בתורה, רק פתאום בא שם חדש. לתת גדולה ליוצר, מה הוא רוצה מיוצר בראשית? מי זה יוצר בראשית? הקדוש ברוך הוא. אומרים המפרשים שם, בתפילה, אמר יהושע, אני רואה דבר אחד, שהקדוש ברוך הוא רוצה את כל הראשיות. הוא רוצה ראשית ביקורי אדמתך, הוא רוצה ראשית גנך, הוא רוצה ראשית הריצותיכם, הוא רוצה ראשית הגז, הוא רוצה את הבן הבכור, הוא רוצה, כל הראשיות הוא רוצה, את כל הראשית זה שלו. אומר יהושע, היות וכבשתי את יריחו, שהיא העיר הראשונה בארץ ישראל, אני מפריש אותה מדין מה? בתיר ראשית ביקורי אדמוסכו, כמו ביקורים, כמו הפרשת חלה, אומר המדרש פרשת נוסוי. הלך יהושע ואמר, את חלה אתה מפריש, זה ראשית הריסותיכם, אני מפריש את יריחו. זה הראשית, אני מקדיש אותה לקדוש ברוך הוא. הלך ונתן את המקום הזה בתור ראשית לקדוש ברוך הוא, ואמר, הנה, עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית. שמה? אומר בבקשה, אתה רצית את הראשיות, אתה בראת את העולם בראשית בור אלוקים את השמיים וסוארת, אתה בראת את זה, אני נותן לך את הראשית, מה זה הראשית? יריחו הראשית.
יותר רבותיי, שהתפילה שלנו, בעלינו לשבח, זו התפילה שבעצם הכתרת הקדוש ברוך הוא דרך מצוות ביקורים, דרך המצווה של ביקורים. ומה נאמר שם בהמשך? שהם משתחווים לאבל וריק ומתפללים אל אלוהי יושיע, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים. את בני יתן במזרח יש רק ומשתחווים. לי קוראים משתחווים ומודים, רק משתחווים. רבותיי, איפה מופיעה השתחוויה? איפה מופיעה השתחוויה? בביקורים, והשתחווית לפני השם אלוקיך. הולך יהושע ונותן את העיר הזאת בתור ביקורים לקדוש ברוך הוא. מה אומר עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליותר בראשית. ומה הוא אמר? ראשית ביקורי אדמתך תביא בית השם אלוקיך. זה יהיה חרם להשם. אז כמו שהשתחווית לפני השם אלוקיך, מה כתוב עלינו לשבח? ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים. יפה מאוד. אני רוצה לעדכן. בני עדות אשכנז, בראש השנה, כשאומרים עלינו לשבח, פורסים מפה על השולחן, על הרצפה, ומשתחווים על הרצפה. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים, קוראים כמו שעושים בני עדות המזרח. בהשתחוויה ביום הכיפורים, בשעה שאנחנו אומרים את סדר העבודה, אנחנו אומרים בסדר העבודה, והכהנים והעם העומדים בעזרה, כשהיו שומעים את השם הנכבד והנורא, מפורש יוצא מפי כהן גדול, בקדושה ובתוהרה, היו קוראים ומשתחווים ונופלים על פניהם ואומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. בני עדות המזרח לא משתחווים בעלינו, אבל בעבודה הזאת משתחווים. גם כן לא כולם, חלק משתחווים על הרצפה, חלק רק עושים ככה עם הזה, ושראיתי שתימנים בכלל לא משתחווים. שום דבר לא משתחווים, נשארים ככה זקופים, אין להם בכלל את עניין ההשתחוויה, כך אמרו לי, גם בלדים וגם שמין, אמרו לי כולם שהם לא משתחווים בסדר האבוידו, כך הוא כותב. טוב, עד כאן הדברים. בני עדות המזרח משתחווים 4 פעמים, בשעה ששומעים את השם מפורש יוצא מפי כהן גדול, בקדושה ובטהרה, קוראים ומשתחווים ונופלים על פניהם ואומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. למה הבאתי את כל זה? בגלל סיבה פשוטה. בעזרת השם, במוצאי שבת הבא, יתחילו בני עדות אשכנז לבקש סליחות. מוצאי שבת ניצבים וילך, נתחיל בעזרת השם לבקש סליחות. בני עדות המזרח כבר עושים איזה שבועיים, אנחנו נצטרף בעזרת השם עוד שבוע. אצל בני עדות המזרח, דרך אגב, כל עניין הסליחות בנוי בצורה של תפילת מנחה. אשרי, חצי קדיש, באמצע המזמורים זה תפילת 18, אחרי זה נפילת אפיים, וקדיש תתקבל. הסדר הוא בדיוק כמו תפילת מנחה. זה הסדר. למה? לא ניכנס כרגע. אצל בני עדות אשכנז מתחילים בצורה אחרת לגמרי בבני עדות ספרד. נטו ספרד אומרים, אשרי יושבי ביתך, חצי קדיש, ומתחילים, בן אדם, מה לך נרדם? זה התפילה הראשונה שאומרים, אצל התימנים, ישן, אל תירדם. כולם הולכים לעניין של ישן, תפסיק לישון. האשכנזים או שהם לא יושנים, אבל בכל אופן אין להם שום דבר שקשור לשינה. עם מה מתחילים? מתחילים בכמה מזמורים, ובסך הכל אומרים פה איזה 40 פסוקים, אחד אחרי השני. חלק מהפסוקים ראיתי נמצאים גם בסליחות של בני עדות המזרח, וחלק לא. אז אני רוצה ברשותכם, גם אצל בני עדות המזרח זה לא אחד אחרי השני. פה פסוק, שם פסוק, זה מתערבב. לך השם הצדקה, ולנו בושת הפנים. מה נתונן ומה נאמר, מה נדבר ומה נסתדק, נחפשה דרכנו ונחקורה, ונשובה אליך. למה? כי מנחה פשוטה לקבל שווים. לא בחסד ולא במעשים באנו לפניך, כדלים וכרשים, דפקנו דלתך, דלתך דפקנו רחום וחנון, נא תשיבנו ריקה מלפניך, מלפניך מכנו ריקה מתשיבנו, כי אתה שומע תפילה. זה נמצא גם אצל בני עדות המזרח בצורות שונות. פה פסוק, שם פסוק, מופיע. הפסוק הבא גם הוא מופיע. שומע תפילה עדיך, כל בשר יבוא. זה גם נמצא. מי הפסוק הבא שאני מקריא? זה לא נמצא. 9 פסוקים שהמדבר נאמר, נסתבינו לומר, וכולם מדברים בעניין השתחוויה. 9 פסוקים שמדברים בעניין השתחוויה. בבקשה. יבוא כל בשר להשתחוות לפניך השם. יבוא וישתחוו לפניך השם ויכבדו לשמך. בואו נשתחווה ונכרה נברכה לפני השם עושנו. נבוא למשכנותיו ונשתחווה לאדום רגליו. בואו שערה בתודה, חצותה בתהילה, הודו לו בחושמו, ואנחנו ברוב חסדך נבוא ביתך,
השתחווה אל אחד קודשך, בירתך. הנה ברכו את השם כל עבדי השם העובדים בבית השם בלילות, שעדיכם קודש וברכו את השם. רוממו השם אלוקינו והשתחוו לאדום מגלב קדושו, רוממו השם אלוקינו והשתחוו להר קודשו, כי קדוש השם אלוקינו. השתחוו להשם באדרת קודש, חילום פניו כל הארץ, נשתחווה אל אחד קודשך, ונודה את שמך על חסדך ועל עמיתך, כי הגדלת על כל שמך אמרתך. עד כאן הפסוקים שמדברים בעניין השתחוויה. תשעה פסוקים שמדברים על עניין השתחוויה. רבותיי, פלא מופלא. מה עניין השליחות עם עניין השתחוויה? אבל אם למדנו מה שאומר לנו בעל הטורים, ואני והנער נלכה עד כה ונשתחווה ונשובה, מה אומר לנו בעל הטורים? שעניין ההשתחוויה היא היסוד לתשובה, שנאמר מה? נאמר ונשובה, וכתוב מה? השיבנו השם אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם. למדנו מכאן שיסוד התשובה נמצא בהשתחוויה. אז אם אתה בא עכשיו לבקש סליחה מהקדוש ברוך הוא, אתה הולך עכשיו לעשות תשובה על מעשיך, זה מה שאתה אומר. מה אתה מתחיל? אתה מתחיל בהתחלה ואתה אומר לקדוש ברוך הוא, לך השם הצדקה ולנו בושת הפנים, מה נתונן, מה נאמר, מה נדבר ומה נצדק, נחפשה דרכינו ונחקורה. ומה המשך? ונשובה אליך. אני רוצה לחזור בתשובה, נשובה אליך. זה היסוד של תשובה. מה זה תשובה? לשוב לקדוש ברוך הוא, חוזרים בחזרה. עשית סיבוב, פנית למקומות אחרים, תחזור בחזרה. אז יוצא שיסוד התשובה נמצא בהשתחוויה, כמו שכתוב, ואני והנער נלכה עד כה, ונשתחווה ונשובה, אז שם נמצא עניין התשובה. אם ככה, בוא ננסה להבין מה מונח כאן, מה היסוד שנמצא כאן. בא הספר שמן ראש ואומר שכמו שיש ביקורים במצוות הביקורים, שזה ראשית ביקורי אדמתך, וכמו שיש ראשית בראשי ששונו, כמו שאומר השפת אמת, יש עוד ראשית. אדם צריך לתת לקדוש ברוך הוא את ראשית השנה. תחילת השנה צריכה להיות של הקדוש ברוך הוא. אם זה 21 יום, שמי ראש השנה ועוד השנה רבה, שאין לאדם שום עסקים, רק להיות עם הקדוש ברוך הוא. שיבתי בבית השם כל ימי חיי. אתה אומר כל הזמן, כל האלול, מה המטרה? שהראשי תהיה של הקדוש ברוך הוא. הוא נוקד קצת בצורה יותר חזקה, צריך לתת לו גם את האלול וגם תשרי. כי אלול ותשרי ביחד זה 60 יום, וביקורים כמה מביאים? מדאורייתא ביקורים אין להם שיעור. אבל מה? בא החכמים וקמו ביקורים כמה? אחד מ-60. אז הוא אומר, גם ה-60 יום הראשונים של השנה צריכים להיות מוקדשים לקדוש ברוך הוא. אלה הדברים שהוא אומר. לכן הוא אומר, צריך לתת לקדוש ברוך הוא את ראשי ששונו, וצריך מה שנקרא ללמוד את הנושא הזה, שמוקדשים הימים האלה לעבודת השם של הקדוש ברוך הוא. עם אלה הדברים, בוא נפתח בפרשת השבוע, במדרש תנחומה בפרשת השבוע. אומרת התורה בפרשת השבוע, והשתחווית לפני השם אלוקיך, אומר המדרש, זהו שאמר הכתוב, בואו נשתחווה, נכרעה, נברכה לפני השם עושנו. שואל המדרש, והלא קריאה בכלל השתחוויה, והשתחוויה בכלל קריאה. מה זה השתחוויה? מה זה קריאה? מה זה נברכה? השם ישמואל, בפרשת כי טובו, שנת תרע"ד, מדבר על זה בהרחבה, אין לנו את הזמן עכשיו להיכנס לזה. אומר המדרש, ומה תמוד לומר נשתחווה, נכרעה, נברכה? הל אלא צפה משה רבינו ברוח הקודש, וראה שבית המקדש עתיד להיחרב, והביקורים עתידים להיפסק, עמד והתקין לישראל שיהיו מתפללים 3 פעמים בכל יום. לפי שמה? שחביבה התפילה לפני הקדוש ברוך הוא, מכל מעשים טובים ומכל הקורבנות, שכך כתיב, תיקון תפילתי, תורת לפניך, מצאת כפיים, מנחת ערב. אלה הדברים. משה רבינו ראה שבית המקדש עתיד להיחרב, לא יהיה ביקורים. עמד והתקין להם 3 תפילות ביום. רבותיי, כל המפרשים קופצים ולא מבינים מה רוצים פה. משה רבינו תיקן לנו 3 תפילות ביום. תפילות, אומרת הגמרא, מסכת ברכות דף חווה, ואומר רבי יוסי ורב חנינא, תפילות אבות תקנום. אברהם תיקן תפילת שחרית, שנאמר וישכם אברהם בבוקר אל המקום, אל המקום, אומרים חז"ל, אין עמידה אלא תפילה. מה כתוב? אין עמידה, כתוב אצל אברהם אבינו שהוא חזר בוקר למקום אשר עמד שם, ואין עמידה אלא תפילה, שנאמר ויעמוד פנחס ויפלל. יצחק תיקן מנחה, שנאמר ויצא יצחק לסוח בשדה, ואין שיחה אלא תפילה, כמו שנאמר, תפילה לעני כי יעטוף, ולפני השם ישבור שיחו. יעקב תיקן תפילת ערבית, שנאמר ויפגע במקום, ואין פגיעה אלא תפילה.
אז למה לאבות תקנו תפילה? אז מה אתה אומר, משה תיקן להם תפילה? יש עוד מה דאמר, רבי יהושע בן לוי אמר, תפילות כנגד תמידים, כנגד הקורבנות, תמיד של שחר ותמיד של בן ארבעים, וערבית זה כנגד איברים ובדרים שלא ניתקלו מבערב. אז לכן זה יש לך את זה, אז מה זה קשור לעניין של משה רבינו תיקן תפילה? רבי יוסף אנגל מביא שהתפילה זה בכלל מקור אחר, הוא מביא ירושלמי, שאנחנו צריכים להודים לקדוש ברוך הוא בבוקר שזכינו לאור, ומודים לקדוש ברוך הוא שהשמש ראינו אותה במזרח, עכשיו אנחנו רואים אותה במערב, ועודים לקדוש ברוך הוא שירד לחשיכה וניצא ממנה. אומר הירושלמי, מאחן למדו ג' תפילות, רב שמואל בר נחמני אמר, כנגד ג' פעמים ביום, שהיום משתנה, בשחר צריך אדם לומר, מודה אני לפניך שהוצאתני מאפלה לאורה. במנחה אומר, כשם שאדמתני לראות את החמה במזרח, כך זכיתי לראותה במערב בערב. בערב מה אומר, כשם שהייתי באפלה והוצאתני לאורה, כך תוציאני מאפלה לאורה. איזה תפילה שאתה אומר בערב. כל אחד שנמצא באפלה צריך לדעת, כשם שהייתי באפלה והוצאתני לאורה, יש השמש זורחת בבוקר. כך תוציאני עכשיו בתחילת הלילה מאפלה לאורה. איזה תפילה יפה. וכל מי שנמצא באפלה יכול להתפלל את התפילה הזאת. רבותיי, אז מה כאן משה רבינו תיקן? התשובה פשוטה מאוד. משה רבינו לא תיקן תפילה. על מה הפסוק הולך? בואו נשתחווה, נכרעה, נברכה לפני השם עושנו. זה התפילה, על זה נאמר. לא כתוב תפילה. מה הוא מדבר? אמר משה רבינו שראה שיהיה לו יהיה בית מקדש והביקורים יתבטלו. רבותיי, אם לא יהיה בית מקדש, לא יהיה לו עולה ולא שלמים ולא מנחה ולא נסחים ולא קטורת ולא קורבן תודה, לא יהיה כלום. אז מה משה רבינו ראה? שלא יהיה בית המקדש, אז לא יהיה קורבן, לא יהיה ביקורים. לא יהיה ביקורים, לא יהיה כלום. מה אתה רוצה דווקא מביקורים? מה התשובה? משה רבינו אמר דבר אחד, בכל התורה הקדושה לא מופיע מצוות השתחוויה. איפה מופיע פעם ראשונה מצוות השתחוויה? איפה מופיע? בביקורים. שם מופיע פעם ראשונה מצוות השתחוויה. היות בשם מופיע פעם ראשונה מצוות השתחוויה, לכן מה? אמר משה, אם אין ביקורים אין השתחוויה. כל מה שאנחנו משתחווים זה מצוות ביקורים. פעם אחת בשנה האדם מביא ביקורים, משתתח. אמר משה, התקין להם שכל תפילה שתקנו האבות תהיה השתחוויה. בוקר, צהריים וערב אנחנו משתחווים באבות תחילה וסוף ובמודים תחילה וסוף. זה תקנה של משה רבינו. יוצא שכל מה שמשה רבינו תיקן הוא לא תיקן תפילות, אלא בואו נשתחווה, נכרעה, נברכה. עניין ההשתחוויה בתפילת העמידה, זה התקנה של משה רבינו. עד כאן הדברים. רבותיי, אם ככה בסייעתא דשמיא, בואו נלמד שככל שהאדם גדול יותר, אומר רש"י מסכת ברכות דף ל"ד, הוא משתחווה יותר. איפה? הכהן הגדול, אומרת הגמרא, קורע בסוף כל ברכה וברכה, והמלך תחילת כל ברכה וברכה, וסוף כל ברכה וברכה. כך אומרת הגמרא בדעה ראשונה. אמר רבי יצחק בר נחמני, לדידי מפרשלי, מה דאמר רבי יהושע בן לוי, הדיוט כמו שאמרנו, אבות והודעות. כהן גדול תחילת כל ברכה וברכה, וסוף כל ברכה וברכה. והמלך, כיוון שקרה, שוב אינו זוקף. המלך שהוא עשה קוראים בחד, הוא נשאר ככה מקופף עד הסוף. כמו שנאמר אצל שלמה, במלכים א' פרק ח', והיא כחלות שלמה להתפלל, קם לפני מזבח השם מכרוע על בקחיו. סימן שמה? סימן ששלמה היה על הברכיים, כל התפילה. יוצא שמלך כל הזמן נמצא על הרצפה. ההשתחוויה בפישוט ידיים ורגליים. אומרת הגמרא בברכות דף למד א', אומרת הגמרא רבי עקיבא, שהיה מתפלל לבד, היה מתפלל בציבור, אבל אחרי זה נכנס להתפלל לבד. היית מניח אותו פה ומוצא אותו בצד השני. למה? כי כל התפילה הוא קרא בפני הקדוש ברוך הוא. הוא קרא וקם, קרא וקם, קרא וקם, אז לאט לאט הוא זז אחורה. שמת אותו בהתחלה, מצאת אותו בסוף. זה הדרך התפילה. יוצא רבותיי שעיקרון העבודה שלנו מהו? השתחוויה לפני הקדוש ברוך הוא. זה עבודה. ולכן כשאנחנו אומרים, ומפני חטאינו גלינו מארצנו, ונתרחקנו מעל אדמתנו, מה אנחנו אומרים? ואין אנחנו יכולים לעלות ולראות ולהשתחוות לפניך. ואחרי זה אנחנו אומרים, ואנחנו יכולים לעשות חובותינו בבית הגדול והקדוש שנקרא שמך עליו. אז מה אתה אומר בהתחלה? ואין אנחנו יכולים לעלות ולראות ולהשתחוות לפניך. מה הדבר הראשון שחסר לנו? מה? השתחוויה בפישוט ידיים ורגליים. רק אחרי זה ולעשות חובותינו בבכי חסריך. מה זה חובותינו? זה הקורבנות. יוצא שההשתחוויה
קודמת לעניין הקורבנות, זה חשובה יותר. ולכן אותו דבר כתוב איפה? אותו דבר כתוב גם אצל שמואל, בספר שמואל בהתחלה, שאלקנה היה נוהג לעלות מימים למימה, מה אמר? להשתחוות לשם ולסבוח. אז זה מה שהוא עשה, קודם כל משתחווים, ואחרי זה זובחים. למדנו שמה שעשה האיש ההוא שעלה מעירו מימים למימה, להשתחוות ולסבוח לשם צבקות בשילו. יוצא שהעבודה העיקרית, מה היא? העניין של השתחוויה לפני הקדוש ברוך הוא. רבותיי, עם אלה פני הדברים, בואו נראה כאן דבר נפלא בסייעתא דשמיא. מי הראשון שהשתחווה לפני הקדוש ברוך הוא? מי הראשון? אולי אני אקדים הקדמה קצרה. הפסוק הזה שאיתו פותח המדרש, איתו פותח המדרש, בואו נשתחווה, נכרעה, נברכה לפני השם עושנו. מי אומר אותו כל יום? מי אומר אותו כל יום? מי אומר אותו כל יום? סימן שאתם לא אומרים פרקי שירה. מהכלב. הכלב אומר, כלבים אומרים, בואו נשתחווה, נכרעה, נברכה לפני השם עושנו. כלבים אומרים, בואו נשתחווה, נכרעה, נברכה. הכלבים עזי נפש, איך הם יכולים לשיר את זה? אומר המדרש ילקוט שמעוני, מופיע מי שאומר פרקי שירה, רבו שעיה, תלמידו של רבי חנינא בן דוסא, התענה 85 תעניות, לא פחות ולא יותר. למה? כדי להבין איך זוכים הכלבים לומר שירה. והלא הכלבים עזי נפש, הם אומרים שירה? אומרים חז"ל, שלח לו הקדוש ברוך הוא מלאך כדי שישיב לו תשובה. מה התשובה? אמר לו המלאך, הכלבים זכו לכך, אתה יודע למה? כי ביציאת מצרים אמר להם הקדוש ברוך הוא, לכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו. אז מה עושים? אומרים, לכן אמר להם לא לנבוח, והיות והם לא נפחו, הם זוכים לומר, סגרו את הפה שלהם. לכן כמה תעניות התענה רבי חנינא בן דוסא? כמה? 85 תעניות. למה 85? הגימטריה פה, פה זה 85, ככה שמעתי פעם ממורי ורבי הגאון רב ראובן קרנצל, שאמר 85 תעניות כנגד הפה. הוא רצה לדעת איך הפה של עזי נפש האלה, שכל הזמן נופחים, מקבלים פתאום לשיר שירה, בואו נשתחווה. ולא עוד, אלא שבזכות אותה שתיקה זכו הכלבים לדורי דורות. למה? לשכר, ובשר בשדה טרפה לא תאכלו, לכלב תשליכון אותו. ואם לא די בכך, אומרת הגמרא, שרוצים להוריד, אומר המדרש, שרוצים להוריד את מה? רוצים להוריד את השערות מהאור של הבהמות, מורחים על זה את הצועה של הכלבים, וככה מכשירים את הכלב לכתוב עליו תפילין, אורות, תפילין מזוזות בספרי תורה. רבותיי, של מי השכר? של מי? של הכלב, שאמרו לו, לכל בני ישראל לא יחץ כלב לשונו. אז זהו מקבל שכר שהוא אומר כל יומה, בואו נשתחווה, נכרעה, נברכה לפני השם עושינו. רבותיי, הצפרדעים נכנסו לתוך התנורים, מה הם קיבלו שכר? שמי שנכנס לצפרדעים, אה? מי שנכנס לצפרדעים לא מת. כל אלה שקפצו לתנורים לא מתו. באיזה שכר הם קיבלו חוץ מזה? שום דבר. הכלב סגר פעם אחת, לא זוכר, אחד האדמו"רים שאל שאלה, לא מבין. אלה נכנסו לתנורים, יצאו חיים, זה השכר. לא עושים להם שום דבר, לא עושים שום דבר לנצח, שום דבר לא. כלבים, לילה אחד סגר הפה, תראה איזה שכר. אמר אחד האדמו"רים, למדנו מכאן, שיותר קל להיכנס לתוך כבשן האש, לתמיד, מאשר לסגור את הפה פעם אחת. אתה רואה שהכלב סגר את הפה שלו פעם אחת, תראה איזה שכר מקבל הכלב. רבותיי, הברכה הזאת של בואו נשתחווה, נכרעה, נברכה, מי אומר אותה? הכלב, צריך לדעת מה מונח כאן. טוב, רבותיי, עם אלה הדברים, נתחיל בסייעתא דשמיא, להיכנס לתוך ראש השנה. מי הוא האדם הראשון שהשתחווה בפני הקדוש ברוך הוא? אדם הראשון. האדם הראשון, יש סדר, איך הוא נברא. שעה ראשונה עלה במחשבה, השנייה ניתן זימה לחיי שרת, בשלישית קיבל ספרו, ברביעי גיבלו, בחמישית רקמו, בשישית עזרו גולם, בשיעית תפר בו נשמה, בשמינית נכנסו לגן עדן, בתשיעית ציווה ולא לאכול מעץ הדעת, בעשירית צרח, באחד עשר נידון, ב-12 יצא בחנינה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כשם שעמדת לפניי בדין ביום זה, ויצאת בחנינה, ככה יעמדו בניך לפניי בדין ביום זה, ויצאו בחנינה. שנאמר, מראשית כזאת הודעת, ומלפנים אותה גילית, זה היום תחילת מעשיך, זיכרון ליום ראשון, חוזרים בחזרה ליום ראשון של הבריאה. אומר הפרקי דרב לזר, רבותיי, פרק י' א', כיוון שנברא האדם, נברא האדם בשעה השביעית, עמד על רגליו, הסתכל מי עשה מסביב, הוא הסתכל מענה על סביב וראה, וואו, בהמות, חיות, עופות,
דגים, מלאכים, שרפים, אופנים, עמד שמה. מה המילים הראשונות שאמר אדם הראשון? מה רבו מעשיך השם, כולם בחוכמה עשית, מלא הארץ קנייניך. מזמור שאנחנו אומרים אותו מתי? בראש חודש, ברכי נפשי. זה המילים שהוא אמר, כך אומר פנחס רב לזר. כיוון שראו אותו כל הנבראים, מלאכים, שרפים, אופנים וחיות, הוא הרי היה בגן עדן. כולם ראו אותו, חשבו שהוא אלוקים. למה? כי כתוב בגמרא במסכת חגיגה שקומתו הייתה מן הארץ ועד השמיים. אז ראו אותו, אמרו, וואו, הנה אלוקים. באו כל הנבראים כולם, כל המלאכים, והשתחוו לו. אמר להם אדם הראשון, מה אתם משתחווים לי? בואו אני ואתה ונשתחווה לפני מי שאמר והיה עולם. אומר הזוהר הקדוש, כך מביא הרד"ל, רבי דוד לוריא שם. אמר להם אדם הראשון, בואו נשתחווה, נכרעה, נברכה לפני השם עושינו. הוא פנה ואמר, בואו נשתחווה. יוצא שמה? שההשתחוויה הראשונה נעשתה מתי? בראש השנה, בשמעה השמינית, בשביעית הוא ברא אותו, בשמינית תכנסו לגן עדן. בתשיעית ציבה עליו לא לאכול מעץ הדעת. איפה כל זה קרה? בגן עדן, השעה השמינית של היום. רבותיי, יוצא שהראשון שהשתחווה בפני הקדוש ברוך הוא, מי זה היה? אדם הראשון, ואחריו כל הנבראים. רבותיי, עד כאן הדברים בעזרת השם. אומר הרד"ל בשם הזוהר בתיקוני זוהר, אמר האדם הראשון, בואו נשתחווה, נכרעה, נברכה לפני השם עושינו. ומה ההמשך של הפסוק? כי הוא אלוקנו, ואנחנו עם מרעיתו וצאן ידו. זה ההמשך. כולם הגיעו להכרה שהוא אמר, בואו נשתחווה, כולם השתחוו לפני הקדוש ברוך הוא. מה הם אמרו? את המזמור שנאמר, אומרים אותו ביום שישי, השם מלך גאות לבש, לבש השם, עוזי תזר. זה המזמור שאמר אותו אדם הראשון בראש השנה, ולכן יום שישי מה המזמור שלו? השם מלך גאות לבש. למה? כי זה המזמור שאמר אדם הראשון ביום שישי בשבוע. אתה שואל בני אדם, תגיד, למה אומרים את השיר הזה? אומרים, יום שישי קצר, נתנו לנו אחד קטן. לא בגלל זה. בגלל שזה המזמור שאמר אדם הראשון, נפלא ביותר. טוב, רבותיי, למדנו כאן יסוד נפלא, ואני רוצה ברשותכם להיכנס לראש השנה. ראש השנה, בני עדות אשכנז משתחווים. הראשון שהשתחווה בראש השנה היה אדם הראשון. ואיתו כל הנבראים כולם. כולם בראש השנה השתחוו בפני הקדוש ברוך הוא. אמר להם אדם הראשון, בואו מה? נשתחווה, נכרעה, נברכה לפני השם עושינו. כך אומר הרד"ל בשם הזוהר. זה מה שהוא אמר להם. פתחו כולם, השתחוו, ואמרו ביחד, השם מלך גאות, לבש, לבש, השם עוזי תזר. זה המזמור שאמרו, נפלא ביותר. מי עוד השתחווה בראש השנה? אברהם אבינו. מה אמר? ואני והנער נלכה עד כה, ונשתחווה ונשובה עליכם. שש פעמים כתוב ונשובה, כאשר שורש ונשובה מהו? שורש התשובה. טוב, רבותיי, בואו נלמד ביחד. ביחד ברשותכם. אמרנו שהפרשה נפתחת במה? הפרשה, ההפטרה נפתחת בהבטחה של הקדוש ברוך הוא. קומי אורי כי בא אורך, וכבוד השם עלייך זרח. זה העניין של האור. לדוד השם אורי זה ראש השנה, זה אורי. חוץ מזה שאמרנו שמה? אורי ואישי זה ראש השנה, ויהי אור גם כן ראש השנה. אז בבקשה, בואו נלמד עכשיו ברכה, שאנחנו אומרים אותה בכל יום, רבותיי, אור חדש על ציון תאיר. אם 50-60 שנה בירכתם ברכה, מהיום תתחילו לברך אותך אחרת, יש לכם פשט חדש לגמרי. פשט חדש לגמרי בברכה הזאת. אתם מחר בבוקר שחרית, תרקדו כשתברכו את הברכה הזאת. בבקשה, שימו לב, ברכה נפלאה. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא את הכל. א' כל, אני רוצה לומר דבר נפלא. בספר וזאת הברכה, הוא כותב, סליחה, עטרת זקנים, הוא כותב ששלוש מקומות אין את האוי פי סופית. שלוש מקומות אין פי סופית. איפה? ברכת יוצר אור, מההתחלה ועד הסוף, עד יוצר המאורות, אין פי סופית. אותו דבר בתפילת 18, לא תמצא פי סופית. כך הוא אומר. אני מדבר חוץ ממה שכתוב בימי מרדכי ואסתר, שם כתוב אנשים נשים וטף. אבל זה לא קשור לתפילת 18, זה תוספות של פורים. דבר על העבודה. ובברכת המזון גם כן לא תמצא את האות פי סופית. לומר לך, כך כותב עטרת זקנים, שכל המכוון באילו הגימל, אין שטן ואין פגע רע,
ואין שום מקטרג אף שצף קצף שולט בתפילתו, וגם לא בסעודתו. התרת, דבר ראשון, אתה לא רוצה שישלוט עליך אף שצף קצף, הנה יש לך. מחר בבוקר ברכת יוצר המאורות בכוונה, עד יוצר המאורות, אין פה שום פי סופים. כוון את זה בכוונה, תזכה שום משחית, לא ייגע בך. טוב, נפלא ביותר. חבותיי, בוא נלמד את זה. אי אפשר להיכנס ללמוד את זה, שזה אפשר שיעור בתפילה, מה זה יותר אור, למה באור כתוב יצירה, ולמה בחושך כתוב בריאה, למה לא כתוב יותר אור וחושך, למה יותר אור ובורא חושך, למה שינו מהנוסח של הפסוק, בפסוק יש נוסח אחר בספר ישעיהו, יותר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא רע, למה לא מופיע, כי אני השם עושה כל אלה, מה השינוי שמופיע כאן, כל הדברים האלה צריכים ביור בסייעתא דשמיא, זאת הברכה. יותר אור ובורא חושך, המאיר לארץ ולדרים עליה ברחמים, ובטובו מחדש בכל יום תמיד מעשה בראשית. מה זה, ברכת השבח או ברכת הנהנים? אתם תלמידי חכמים, יורים ישר שבח. זה מחלוקת בית יוסף ומארי אבוהר, אם זה שבח או נהנים. טוב, ניקח שבח, בסדר גמור. מה אתה משבח? תודה רבה על האור. תודה רבה על האור, לא? תאר לעצמך שהיית תלכת עם פנס כל הזמן. כל מה היית פוחד שזה יתפוצץ לך. פנס, אני יודע מה שמו בפנים. הגיע מטיואן דרך חברה בהונגריה, התפוצץ לך בידיים. היום אנשים הולכים עם הטלפון במרחק, שאם התפוצץ, התפוצץ על מישהו אחר, נכון? רק מי שהולך עם כשר, אם זה לא קולט, איך התפוצץ. אז מלא, הכל בסדר גמור. נו, נפלא. אז יש לך את הברכה, אתה מרח על האור. יותר אור ובורא חושך, המאיר לארץ, תרבונו של עולם, ולדרים עליה ברחמים. ובטובו מחדש בכל יום תמיד מעשה בראשית. מה רבו מעשיך השם, כולם בחוכמה עשית, מלא ארץ קנייניך. מי אמר את זה? מי אמר את זה? האדם הראשון נעמד על רגליו, הסתכל מסביב, מה ראה? אור, מלאכים, שרפים, אופנים, חיות, בהמות, ראה כל מה שיש מסביב, דגים, עופות, ראה כל היקום, אור, את צמחים, איזה יופי, הכל פורח. מה אמר? מרבו מעשיך השם, כולם בחוכמה עשית, מלא ארץ קנייניך. המלך המרומם לבדו מאז, מה זה אז? צריך לדעת, עם הכוונה לאחד רוכב על שבע, כי הקדוש ברוך הוא אחד, ורוכב על שבע ריקים, והכוונה לאז, הכוונה לשירת הים. המשובח והמפואר והמתנשא ממות עולם. רבותיי, אני רוצה לקרוא את השורה הזאת ולשאול ביחד, איך הבנתם עד היום? אלוקי עולם ברחמך הרבים, רחם עלינו, אדון עוזנו, צור מזגבנו, מגן אישנו, מזגב בעדנו, מה אתה מבקש, ריבונו של עולם, תרחם עליי. באמצע ברכת השבח, תודה רבה שעשית לנו אור. תודה רבה, עשית לי אור. אלוקי עולם ברחמך הרבים, רחם עלינו, אדון עוזנו, צור מזגבנו, מגן אישנו, מזגב בעדנו. גמרת? שוב פעם, אתה משבח את הקדוש ברוך הוא. איזה יופי, א' ב'. אל ברור גדול דעה, הכין הופעה, זורי חמה, טוב יצר כבוד נשמו, מאורות נתן, סיבות וזור, פינות צבאיו קדושים רוממי שדי, תמיד. כל האלף בית. וואו, איזה יופי, העולם נברא באלף בית, כמו שכתוב, בזכות התורה הקדושה, הכל באלף בית. רבותיי, באמצע ברכת השבח, משבחים את הקדוש ברוך הוא למאורות, מרבו מעשיך השם, כולם בחוכמה עשית, מלא ארץ קנייניך, תודה רבה על מה שבראת. פתאום אתה נכנס בבקשה, מה רבו מעשיך השם, פתאום בקשה. מה? אלוקי עולם, ברחמך הרבים, רחם עלינו. שמעתם בן אדם שמשבח את הקדוש ברוך הוא, ותוך כדי זה, בעזרת השם, תגיע לאהבה רבה. המרחם, רחם עלינו, ותם בליבנו. הרי אתה מברך את מה? אתה מברך את מה? את הקדוש ברוך הוא. ברוך אתה השם, יוצר המאורות, זה הסיום של הברכה. מה נכנסה כאן בקשה? רחם עלינו. את השאלה הזאת שואלים הרבה מפרשים. הרבה מפרשים. אני רוצה ברשותכם ללכת לעבוד תשובה אחת. בספר שנקרא בשם אבו דרהם, רבי דוד אבו דרהם, הוא אומר שהסיבה שנכנסת כאן פתאום בקשה של המרחם רחם עלינו, כי ברגע שנבראו המאורות ירד לעולם מחלה שקוראים לה אסכרה. אסכרה. למה? כי הירח דיברה לשון הרע, על השמש, ואמרה אין שתי מלאכים משמשים בכתר אחד, אומר רש"י מאורות חסר כתיב, שנולד אסכרה שנופלת בתינוקות. לכן פונים לקדוש ברוך הוא בבקשה,
ואומרים, אלוקי עולם ברחמי חרמים, תודה רבה על המאורות, אבל קיבלנו מחלה נוראה של אסכרה, שנופלת בתינוקות, כמו שאומרת הגמרא מסכת תענית. שאנשי מעמד היו מטענים כל יום רביעי, שלא תיפול אסכרה בתינוקות, אלוקי עולם ברחמי חרמים, תודה רבה על המאורות, אבל תראה מה קרה, הבאת לנו אסכרה. טוב, אלה הדברים. רבי ירוחם ממיר, בדעת תורה כותב, שברגע שהאדם הראשון הסתכל מסביב וראה, איזה יופי של עולם. מה קרה אחרי זה? תסתכל עכשיו איך נראה העולם. תראה איך אנשים החריבו את העולם הזה. איך העולם הזה נראה בחורבן. אנשים משחיתים את היופי שלו, ברוחניות ובגשמיות. אומר אלוקי עולם ברחמך הרבים, רחם עלינו. תראה איזה עולם יפה נתת לאדם הראשון ואיך הוא נראה היום. לכן מכניסים את הבקשה, אלוקי עולם ברחמך הרבים, רחם עלינו. רבותיי, אני רוצה לומר דבר נפלא, שמקורו בריבן יקר, בביורו על התפילה, הריבן יקר היה רבי של רשי, כותב הריבן יקר, מה פתאום נכנס כאן הבקשה? אני אומר אותה בעל פה, כי הזמן קצר, נאמר יסוד אחד. אומר הריבן יקר, את המזמור הזה יותר המאורות, אמר אדם הראשון. אדם הראשון אמר אותו. ברגע שהוא עמד על רגליו, אמר ריבונו של עולם, המאיר לארץ ולדרים עליה ברחמים. ובטובו מחדש בכל יום תמיד מעשה בראשית. מה רבו מעשיך השם, כולם בחוכמה עשית מלא ארץ קנייניך. ואז מה? כולם באו אליו וחשבו שמה הוא? חשבו שהוא אלוקים. באו כולם והשתחוו לו. אמר, מה אתם משתחווים לי? בואו אני ואתם ונשתחווה, איפה? בפני מי שאמר, והיה עולם. בואו אנחנו נשתחווה. אומר האדם הראשון, המלך! המרומם לבדו מעט, המשובף והמפואר והמתנשא מאות עולם. אמר להם, רבותיי, אני לא מלך. אל תשתחוו לי, אני לא מלך. מי המלך? המלך המרומם לבדו מאז. כמו שאתה אומר באדון עולם, אדון עולם אשר מלך, בטרם כל יציר נברא. מה עשה אדם הראשון? אומר הרב, הריבן יוקור, הוא פנה לקדוש ברוך הוא. ומה אמר? אלוקי עולם! ברחמך הרבים, רחם עלינו. אבא, תרחם עלינו. פתאום שומעים כל הנבראים, אומר הריבן יוקור, שאדם הראשון פונה לבקשת עזרה מהקדוש ברוך הוא. אם האדם הראשון פונה לבקשת עזרה מהקדוש ברוך הוא, סימן שמה? סימן שהוא לא אלוהים. למה? כי אם הוא היה אלוהים, אלוהים לא מבקש עזרה. אף אחד לא מבקש עזרה. אלוהים הוא כל יכול כביכול. מי כל יכול? הקדוש ברוך הוא. אם עומד אדם הראשון, ואומרים, הנה אלוקים, וכולם משתחווים לו, אמר, אני לא אלוקים. בואו אני ואתם ונשתחווה בשם מי שאמר שהוא אלוקים. אומר אדם הראשון, אדון עולם אשר מלך, בטרם כל יציר נברא. הוא מלך עוד קודם. ולכן מה? המלך המרומם לבדו מאז, הוא המלך שרוכב אחד על שבע. המשובח, המפואר והמתנשא ממות עולם. לא עכשיו. ממתי? שהוא ברא את העולם, כבר אז הוא מלך על העולם. הוא פנה לקדוש ברוך הוא בבקשה, אלוקי עולם, ברחמך הרבים, רחם עלינו, אדון עוזנו, צור משגבנו, מכן אישנו, משגב בעדנו. היות והוא פנה לקדוש ברוך הוא בבקשת עזרה, הבינו כל הנבראים, שהוא באמת לא אלוקים. אם הוא פונה לבקשת עזרה, אז אם אלו, הוא לא אלוקים. יוצא שהפסוק הזה, מתי נאמר? בראש השנה. כשהאדם הראשון נעמד על רגליו וחשבו שאלוקים, הוא רצה להוכיח להם שהוא לא אלוקים, אז מה הוא עשה? אלוקי עולם, ברחמך הרבים, רחם עלינו. הוא פנה לקדוש ברוך הוא, בבקשה, רחם עלינו. יוצא רבותיי, שאדם שיודע שאין לו שום דבר משלו, אין לו שום דבר משלו, מה הוא עושה? הוא משתתח לפני הקדוש ברוך הוא, אומר שום דבר, אני כלום. כמו שאומר רב צודק הכהן, ההשתחוויה בפישוט ידיים ורגליים, לומר אין לי שום דבר. אני אפס מאופס, שוחט כמת על הרצפה, בלי יכולת לזוז. החיים שלי שלך, הפרנסה שלי שלך, הבריאות שלי שלך, הילדים שלי שלך, האישה שלי שלך, הכל שלך. זה ההשתחוויה, אין לי כלום, זה היסוד הגדול. אם ככה רבותיי, נוכל להבין שהאדם הראשון מה? האדם הראשון השתחווה בפני הקדוש ברוך הוא. ואמר, אלוקי עולם ורחמך הרבים, רחם עלינו אדון עוזנו, רק אתה יכול לתת לנו. רבותיי, הם חשבו שהוא אלוקה, אמר להם, אני לא אלוקה. בואו נשתחווה, נכרעה, נברכה, לפני השם עושינו. לא אנחנו, לפני הקדוש ברוך הוא, זה מה שהוא פנה, כדי להוכיח להם שהוא לא כלום לו. מה הוא עשה?
המלך המרומם מובקש מעבדו מעל, אבל מה הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא? אלוקי עולם ברחמך רבים רחם עלינו. שאתה בא ומבקש מהקדוש ברוך הוא שהוא ירחם עליך, סימן שמה? סימן שאין לך שום דין של אלוקה. אלה הדברים שאומר הרי בן יקר, הבאתי את זה בקצרה. הוא מסביר גם את התפילה של שבת עם זה, מי שירצה יעיין שם. רבותיי, אם אלה הדברים, בוא נסגור. למדנו שיש את החוויה, מה זה? לומר אין לי כלום. כלבים אומרים בואו נשתחווה, נכרעה נברכה לפני השם עושינו. מה פתאום הכלבים? שאל רבי חנינא בן דוסא, איתנה 85 תניות. מה אמרו לו? אתה יודע למה הכלבים אומרים את הפסוק הזה? כי הכלבים סגרו את הפה. הטבע של הכלב מה? לנבוח, זה הקבע שלו. הקדוש ברוך אומר, בקשה, אני בקש, לא לנבוח. והכלב שותק, איך קוראים לזה? בואו נשתחווה. מה זה השתחוויה? השתחוויה זה ביטול הרצון שלך מפני רצונו של הקדוש ברוך הוא. השתחוויה, יש השתחוויה בגוף, אבל יש השתחוויה בנפש. מה זה בנפש? אומרת המשנה במסכת אבות, בפרק ב'. הוא היה אומר, בטל רצונך מפני רצונו. כשאני רוצה דבר מסוים, והקדוש ברוך הוא אומר לא, ואני מבטל את הרצון שלי מפני הבורא יתברך, איך קוראים לזה? קוראים לזה השתחוויה. אומר אברהם אבינו, ואני והנער נלכה עד כה ונשתחווה ונשובה. מה זה נשתחווה ונשובה? הוא השתחווה? הוא לא השתחווה. מה הוא עשה? הוא רצה את הילד שלו. הקדוש ברוך הוא נתן לו בן בגיל 100. הגיע הבן שלו לגיל 37, אומר לקדוש ברוך הוא, קח אותו, תעלה אותו לעולה. איך אתה מעלה אותו לעולה? אמש אמרת לי, כי ביצחק יקרא לך זרה, עכשיו אתה אומר לי, עלה הוא לעולה. מה הולך כאן? אברהם אבינו אומר, בטל רצונך מפני רצונו. הוא אומר, לקחת אותו לשחוט? זה מה שהולך לעשות. אומר אברהם אבינו, אם אני הולך לשחוט, אתה יודע מה פירוש הדבר? ואני והנער נלכה עד כה, ומה נעשה? ונשתחווה. מה השתחווה? הוא לא השתחווה. עצם זה שהוא לקח את הבן שלו ושם אותו על המזבח, ושלח את ידו לקחת את המאכלת, בזה ההשתחוויה, ביטול הרצון שלו, בפני הרצון של הבורא יתברך. יותר רבותיי, אומר לנו בעל הטורים, מה היסוד של תשובה? אתה יודע מה היסוד של תשובה? ואני והנער נלכה עד כה ונשתחווה ונשובה, שנאמר, כמו שכתוב בפסוק, ונשובה עד השם, זה היסוד של תשובה, לחזור לקדוש ברוך הוא. איך עוזרים לקדוש ברוך הוא? ממה מקור העבירה? מתי אדם חוטא? מתי אדם חוטא? כשהוא מחליט שהוא מלך. המלך אומר לך לא, לדבר לשון הרע, ואתה אומר, אני כן מדבר לשון הרע. כן מדבר לשון הרע. אז מה אתה? המלך אמר לך לא, ואתה עושה כן. אז מה עשית? אתה מלך גדול, ואני מלך קטן. יפה מאוד. אז מה זה העבירה? שאתה הכרזת על עצמך שאתה מלך. אתה מחליט מה אתה עושה, מה אתה לא עושה. אתה לא כפוף לקדוש ברוך הוא. מה זה המלאכה? בטל רצונך מפני רצונו. זה המלאכה. שאתה בטל את הרצון שלך מפני הבורא יתברך. זה השתחוויה. השתחוויה בפני הבורא יתברך, זה המלאכה שאתה ממליך אותו. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית. את הראשית, כל אחד רוצה את הראשית שלו. אני מבטל את הרצון שלי לתת אותו לקדוש ברוך הוא. זה השתחוויה, והשתחווית לפני השם אלוקיך. יוצא שיסוד העבירה מאיפה בא? מהכרזת עצמאות. אני מחליט מה אני עושה מה לא. אם אתה מחליט מה אתה עושה מה לא, אתה מלך. אם אתה מלך, אז מה אתה בא לבקש עזרה? אתה תעמוד בראש השנה ותגיד מה? כותבנו בזה, תן לי את זה, תן לי חיים, בספר חיים, ברכה ושלום, פרנסה טובה. מה אתה בא לבקש? אתה מלך לבד. מלך לא מבקש. איך אמר אדם הראשון? אני מלך. אלוקי עולם ברחמך רבים רחם עלינו. מה הוא הודיע שברחם עלינו? אני לא מלך. אני צריך את עזרתו של מלך מאחרי המלכים. אז אני לא מלך. אז איך אתה בא בראש השנה ומבקש מלך אם אתה מלא עבירות? אם אתה מלא עבירות, סימן שמה? שהחזת שאתה מלך. אתה עושה מה שאתה רוצה. אם אתה עושה מה שאתה רוצה, אומר, אני מלך. אם אתה מלך, מה אתה בא אליי? מה אתה בא אליי? אין לך מה לבקש ממני שום דבר. כי אתה מלך. מלך מסתדר לבד. באו מתקני הסליחות של בני עדות אשכנז, ומכניסים 9 פעמים את המילה השתחוויה. למה השתחוויה?
כי היסוד הגדול של תשובה, מה זה? להכניע את עצמך בפני הבורא. בטל רצונך מפני רצונו, זה היסוד הגדול. כי אם אתה תבוא בראש השנה, ותעמוד ותגיד, המלך! יצעק לך הקדוש ברוך הוא מרחוק, שקרן! אתה ממליך אותי למלך, אתמול לא דיברת לשון הרע. אתה ממליך? איך אתה מדבר לשון הרע? תפעתי דוגמה, כי הגמרא אומרת, הכל באבק לשון הרע, לכן אני יכול להגיד. כך אומרת הגמרא, בו בבס רכוב סמכי, המלך! אתה ממליך אותי למלך? אז למה אתה רואה מה שאסור לך לראות? למה אתה שומע מה שאסור לך לשמוע? למה אתה מדבר מה שאסור לדבר? איך אתה ממליך אותי למלך? שקרן שכמותך. אם ככה רבותיי, שאנחנו באים להמליך את הקדוש ברוך הוא, מהו? בטל רצונך מפני רצונו. ריבונו שלם, אני רוצה לעשות המעשה הזה, אני לא עושה אותו. למה? כי אתה מלך שלי. באותו רגע שכך נעבוד עכשיו, מה נשאר לנו? אמר הגאון רבי חכמות חזרח, יש לנו עוד שבועיים. לעבוד על ביטול הרצון שלנו מפני רצונו יתברך. אם כך נעשה, נוכל לבטל. מתי הכלבים אומרים, בואו נשתחווה, נחיה נברכה? מתי? כשהכלבים לא נפחו. אחד שמבטל את הרצון שלו, כלב, כל המהות שלו נבוח, אז אין נפש. באותו רגע שהכלב לא נבח, ביטל את רצונו מפני ציוויו של הבורא יתברך, הוא יכול להגיד, בואו נשתחווה, נחיה נברכה, זו השתחוויה. ואומר אברהם אבינו, ואני והנער נלכה עד כה ונשתחווה ונשובה, אומר בעל הטורים, אברהם אבינו לימד אותנו דרך תשובה, ונשובה עד השם. בעזרת השם, יש לנו שבועיים לעבוד על בטל רצונך מפני רצונו, כדי שנוכל בעזרת השם להמליך את הקדוש ברוך הוא למלך עלינו, ובזכות זה נזכה בעזרת השם כולנו לשנה טובה וכתיבה וחתימה טובה.